היום, אחרי יותר משבע שנים של תיאוריות, אנחנו סוף סוף מגיעים לחקר האמת. אחרי יותר מ-49 פרקים של תיאוריה, אשר התפרסו על שבע שנות תוכן, הגענו לתיאוריה החשובה ביותר, לזו שסוף סוף תביא את האמת לאמיתה, את מלוא התמונה, סביב הנושא הכי עמוק, הכי כואב, הכי עוצמתי, הכי מצליח של התיאוריות שלי. היום, בפרק מספר 50 של הסדרה המצליחה ביותר שלי, אנחנו מגיעים לאמת, לאחר 9 תיאוריות על הנושא, 9 ניסיונות להגיע אל הסיפור המלא. היום, אנחנו סוף סוף עושים את זה. היום, אנחנו מגלים את הסיפור האמיתי של בובספוג נכנס מרובה. וואו, קודם כל צריך להתייחס לנתון המטורף הזה. 50 פרקים של תיאוריה. הסדרה הזו הביאה את הערוץ שלי לגבהים חדשים, ואני אסיר תודה לעד על עצם קיומה ועל העשייה שלה. תהיו בטוחים שגם מדובר בפרקים שהכי כיף להכין. כתיבת תסריטים, עריכה, תחקיר, אריזה גרפית, כל מה שצריך לעשות כאן נעשה. ואין לי ספק שהנושא הכי משמעותי שהבאתי לכף המוזניים בסדרה הזו הוא בובספוג מכנס מרובה. הסדרה שגדלתי איתה, שכולנו גדלנו איתה, ובמהלכה ראינו את הדמויות, האנימציה, העלילה, הכל מתפתח יחד איתנו. 9 פרקים שונים בנושא הזה עשיתי. החל מניסיון להבין את נטייתו המינית של בובספוג, ועד המרכיב הסודי שנמצא בגסיסת הסרטן. הרבה דברים ניסינו לפענח לאורך השנים. מאז שביצעתי את תיאוריית בובספוג הראשונה שלי אי שם בשנת 2018. פרק 7 של הסדרה. החזרה שלה לאוויר לאחר הפסקה בת שנה. ודווקא לשם היום אנחנו נחזור. אין סימבולי מכך שאחת התיאוריות הראשונות, אם לא הראשונה שדובר עליה בערוץ, היא זו שתסייע לנו להגיע לאמת היום. כשאני אומר אמת, אני מתכוון לאמת. הסבר מוצק, מוחשי וממשי, שמצליח סוף סוף להוכיח למה דברים משונים קורים בעולם של בובספוג, ואיך אפשר לקשר אותם לעולם האמיתי ולתת להם הצדקה גם אצלנו. המקור של הדמויות, העולם, הכל, יתבהר היום. אז בואו נחזור רגע לפרק מספר 7 בסדרה, את תיאוריית הבובספוג הראשונה שאי פעם עשיתי. שם דובר על כך שביקיני בוטום היא תוצאה של שימוש בנשק גרעיני, וזה מה שמצדיק את העובדה שהדמויות מסוגלות לדבר ולתפקד מתחת למים. את זה שקוראים להן דברים נוראים והן שורדות את זה. כל הדברים שהיינו צריכים למצוא להם הסבר. אבל שאלה אחת תמיד הייתה לי באופן אישי. למה שהאנושות תבצע שימוש בנשק גרעיני בלב האוקיינוס? הרי ידוע לנו מבחינה היסטורית שהשימוש היחיד בגרעין בתולדות האנושות היה במלחמת העולם השנייה, ביפן בכלל, בשנות ה-40. אז מה פתאום שניסוי גרעיני ייווצר במהלך שנות ה-90? ובכן, יש מצב לא רע שהתיאוריה הזו מצליחה לענות על השאלה הזו. אתם יודעים מה? עזבו. עזבו לענות. לתת הוכחה. מוכנים? בואו נצלול ישר לתוך זה. אז הדבר הראשון שרצה שנבצע זה לצפות בפרק הראשון אי פעם של בובספוג ששודר. פרק 1. השניות הראשונות. התקף נוסטלגיה בדרך. So fascinating, so wonderful. Here we see Bikini Bottom, teeming with life, home of one of my favorite creatures, SpongeBob SquarePants. Yes, of course he lives in a pineapple, you silly. תנו לי לשאול אתכם שאלה. מי מדבר כאן? טוב, התשובה ברורה. זה הקריין שמתאר לנו את המקום שבו אנו נמצאים בעת הצפייה, Bikini Bottom. Goon Lagoon. A stinky mud puddle for you and me. The crusty crab. Through these doors pass all the many kinds of undersea life. Pop's boating school. Where diligent students learn the rules of the road. אבל השאלה האמיתית כאן היא מי בעצם הקריין הוא? כאילו, ברור שהוא בסך הכל קריין, זה דבר שקיים בכל סדרת ילדים בעולם, לא? אבל משהו כאן מרגיש קצת שונה. זה כאילו הוא מקריין תוכנית טבע, לא? The ocean. From above, a simple blanket of water. But below, a complex world full of color, life, and wonder. The sea. So fascinating. So wonderful. Here, we see Bikini Bottom, teeming with life. Home of one of my favorite creatures. SpongeBob SquarePants. Yes, of course he lives in a pineapple, you silly.
מה אם הייתי אומר לכם שלא מדובר רק בדמות רנדומלית, אלא במישהו שלוקח חלק פעיל ביקום של בובספוג? מישהו שיש לו השפעה, מוחשות על הדמויות, מישהו שהן יכולות לראות. לא מאמינים לי? הנה הזמן לשלב ההוכחות. Here we are again at the Bikini Bottom Boating School. Today is once again the day of SpongeBob's Boating School exam, but more importantly, this is the last test for the year, and if SpongeBob does not pass this one, it means another whole year of boating school! אתם ראיתם את זה? בובספוג מתנגש ישירות בקיר הרביעי ודורס את הקריין יחד עם המצלמה שהוא צילם איתה. אי אפשר להתעלם מזה, זה ניצב ממש מול העיניים שלנו. וזה מוביל למסקנה שבובספוג זו לא סדרה רגילה, אלא סדרה אשר מהווה תוכנית טבע, אשר מתועדת בידי צוללניים, תת-קרקעיים, העוקבים אחר החיים בביקיני בוטום. אם אתם עדיין לא משוכנעים, יש לזה הוכחה אפילו יותר חד משמעית. הנה קטע נדיר מתחילת שנות ה-2000, אשר צורף כבונוס לקלטות הוידאו של הסדרה. Since before time even existed, land-loving scientists have tried to learn the secrets of intelligence. Their studies led them to the sea, where the citizens of one undersea colony demonstrated a genius so enormous, the scientists felt compelled to record their actions for use in teaching mankind how to live better. The name of this miraculous place, Bikini Bottom. Pouring over the mass of brainy masterminds scattered about this strange land, the scientists chose 6 Bikini Bottom residents at random to study. As the scientists marveled at the advanced knowledge and superior intellect of these 6 creatures, I went to college! They rolled their cameras and took notes. And now, finally, we can learn all of the things that these smarty pantses have to teach us. Life lessons from Bikini Bottom! אתם מבינים? יש לנו כאן הוכחה חד משמעית שמדובר בתוכנית שצולמה, במטרה שהאנושות תוכל ללמוד ממנה. וזה מתחבר ונותן לתיאוריית הנשק הגרעיני משמעות אחרת לגמרי. הרי אנחנו יודעים שלאורך ההיסטוריה, מעצמות ומדינות עשירות שיכלו לרשות לעצמן ניסויים בנשק גרעיני לא יססו לעשות זאת. הדוגמה הקלאסית היא אסון צ'רנוביל, שהפך אקטואלי מאוד לאחרונה עם המלחמה באוקראינה. זה לא כזה מופרך לחשוב שארצות הברית ביצעה ניסוי גרעיני בלב האוקיינוס, בשנות ה-90 והוא כשל נחרצות, או שלחילופין הצליח אחרת משציפו, ומתוך האוקיינוס נולדה המושבה של דגים אינטליגנטיים ויצורי חיים בעלי יכולת תפקודית גבוהה. הניסוי הזה הוליד את ביקיני בוטום ומאפשר לנו בני האנוש לעקוב אחרי היצורים שם וללמוד עליהם. וכשאתם חושבים על הסדרה ככה, המון דברים הופכים להרבה יותר ברורים פתאום. למשל, לאורך הסדרה יש לנו את האנס, היד האנושית שמתערבת במה שקורה בעולם, מצילה את בובספוג ממחלות, עוזרת בקרב מול הכפפה של פלנקטון, היא פאקינג עושה את הגג הקבוע של לשים על בובספוג מכנסיים בפתיחת כל פרק אי פעם בסדרה. אז אם אנחנו יודעים שהנס שם, הגיוני לחשוב שהוא יעזור לבובספוג וחבריו להישאר בחיים, לא? כי בלי כוכבים אין סדרה. אז אחרי שהבנו את זה, הגיע הזמן לחפור אפילו עמוק יותר. אני רוצה לקחת אתכם לפרק מפורסם מאוד של בובספוג, מהעונה השלישית של הסדרה, I had an accident. שם היה לנו את אחד מהספים המבלבלים והמשונים ביותר בתולדות הסדרה. בובספוג לא מוכן לצאת מהבית בשל תאונה שהוא עבר, אז סנדי מחליטה להביא את פטריק, לבוש כגורילה, כדי שיציל אותה. בובספוג לא מתרגש עד שגורילה אמיתית, כפי שכינו אותה, תוקפת את פטריק וסנדי לעיני בובספוג הנחרד. בובספוג מבין שעליו לשאול שאלה פשוטה. מה גורילה עושה מתחת למים בכלל? אז זה קורה. What's a gorilla doing underwater in the first place? Well, it's funny you should... I mean, see the... George, they're onto us! Let's get out of here. אתם קולטים את זה? להסתכל על הסוף עם התיאוריה הזו בראש משנה את הכל. אנחנו רואים משפחה אמריקאית צפה בבובספוג מול העיניים שלנו. עכשיו נשאלת השאלה, מה זה אומר בכלל גורילה אמיתית? הרגע ראינו בעבר גורילות בסדרה, בעיקר בפרק השימפנזות שבאים לבקר את סנדי, וגם לפרק הזה אנחנו נגיע.
ושם הגורילות נראו אחרת לגמרי. כאן, הגורילה בלייב אקשן, והפעמים היחידות שרואים לייב אקשן בבובספוג זה כשמדובר בדמויות אנושיות באמת. אז אולי מדובר בצוות של התוכנית שהתערב בה, וכשהם מבינים שעלו עליהם הם בורחים משם כמה שיותר מהר. כאן לדעתי השינוי המהותי מתרחש, החל מהפרק הזה. הבנתי שמדובר בסדרה ששינתה את פניה, מתוכנית טבע לתוכנית ריאליטי. וההוכחה לדבר הזה ניצבת בפרק נוסף של הסדרה. שימו לב לאיך הקריין הצרפתי פותח את הפרק הבא. Saturday morning in Bikini Bottom. SpongeBob is watching his favorite Saturday morning show, The Adventures of Mermaid Man and Barnacle Boy, enjoying a bowl of Mermaid Man and Barnacle Boy brand cereal, and wearing the official Mermaid Man and Barnacle Boy breakfast biker. אתם שמים לב לזה? הוא אומר שמות מלאים של מוצרים שניתן למכור בתור מנצ'רדייס של התוכנית. למה שהוא יגיד הדגנים המיוחדים של איש הים ונער הקסם? זה לא מרגיש נורא ספציפי? ועכשיו בואו נתחבר שוב לעולם האמיתי. דיברנו על שנות ה-90 שבה הסדרה מתחילה. אתם יודעים איזה סרט יצא בשנות ה-90 ועשה בדיוק אותו דבר? המופע של טרומן. Why don't you let me fix you some of this new low cocoa drink? All natural cocoa beans from the upper slopes of Mount Nicaragua, no artificial sweeteners. Who are you talking about? אז עם ההיגיון של תוכנית הריאליטי שטרומן מצוי בה, הגיוני לחשוב שבובספוג נמצא בתוכנית ריאליטי, ואיש הים נועד כדי לבדר אותו ואת ההמונים במקביל, וכך ניתן לתפוס שני ציפורים במכה אחת. אבל ההפקה לא עוצרת רק שם, למעשה היא הולכת הרבה יותר רחוק. אתם זוכרים את הפרק שבובספוג עושה גיחה קצרה לעולם הפרסום ומככב בתור ספוג דוגמן? בואו נצפה בזה רגע. I'm ready for my close-up, Mr. Director. Very well. Cleaning utensil? Don't you get it? You are the cleaning utensil. Roar speed! Oh no, your bathroom is a disaster. Get it cleaned up fast with the new sponge. Household chores are a snap with new sponge. It cleans sinks. Just look at that shine. כמובן ששוב הנס הוא זה שמככב כאן, אה? אז אחרי שהבנו שהמפיקים לא יבחלו באמצעים לאחר ההצלחה של התוכנית והסבתה לריאליטי, השאלה הנשאלת כאן היא האם הדמויות מודעות לכך שהן בתוכנית טלוויזיה, או שלחילופין בובספוג תקוע בגרסה ארורה בת 30 שנים של המופע של טרומן. בואו נחזור רגע לקטע שפתח את כל התיאוריה, שבובספוג דורס את הקריין הצרפתי. Here we are again at the Bikini Bottom Boating School. Today is once again the day of SpongeBob's boating school exam, but more importantly, this is the last test for the year, and if SpongeBob does not pass this one, it means another whole year of boating school! What happened? Oh, nothing, SpongeBob. You just struck another pedestrian. אתם שמים לב? גברת פאף מדברת על צרפתי כאילו חלק מהעולם שלהם. הרי ביקיני בוטום כל כך מורכבת ומשונה. זה לא הפתיע אף אחד לחשוב שיש שם עוד סוגי דגים משונים שבמקרה נראים כמו אנשי טלוויזיה מעולם האנושי. אתם זוכרים כמה הגורילה והסוס נלחצו שבובספוג עלה עליהם? הם ברחו משם כי הם לא רוצים שהדמויות ידעו את האמת. עכשיו, אין הרבה חומרים בסדרה שנועדו לשפוך אור על התעלומה ולהראות שיש קשר מוצק ומוחשי בין הדמויות בסדרה לבין המפיקים האנושיים. אבל את האקדח המעשן שלנו ניתן למצוא בפרסומת נדירה משנת 2004, אשר נועדה לקדם את הסרט של בובספוג. שימו לב לזה. SpongeBob, what kind of jellyfish is that? It's not a jellyfish, Patrick. It's a spaceship. Hey guys, it's Carlos from the Zone. I was wondering if you'd answer a few questions. Questions? Run for your lives! No, Pat, don't you see? It wants to learn about our world. And it's chosen us. Yay! We've been chosen. Thanks, guys. We'll see you in the movie. Bye. Movie? What's that? I don't know. שמתם לב איך בובספוג חשב מיד שמדובר בחייזרים? חללית מהחלל שהם נבחרו לענות על שאלות?
בובסונג ופטריק אמנם מבולבלים, אבל הם לא מבינים את זה שהם מככבים בסרט. כשהמראיין אומר להם שהם בסרט, הם מתעלמים מהבלבול וממשיכים בחייהם. הם לא מכירים את האמת. אבל כן יש דמויות לאורך הסדרה שהן מודעות לאמת, ואפילו יותר מזה, הן משפיעות על האירועים בה. קחו לדוגמה את הרופא הסגלגל של בית החולים, והבמאי של הפרסומת של בובסונג. מה הופך אותן למיוחדות? בואו נתחיל בבמאי. הבמאי הוא לא מביקיני בוטום למעשה. אתם זוכרים את הפרק שבובסונג עזב לעיר אחרת והפך לראש העיר שלה? שם, ורק שם, ניתן להבחין בבמאי קודם לכם. הם בחרו ספציפית בדמות שלא גרה בביקיני בוטום, כדי שבובסונג לא יעלה עליהם. ועכשיו יש את הרופא הסגלגל. או למעשה הכתום, הכתום בידיים. הירוק עם הקיצת המדוזה. מה, הוא זיקית מחליפה צבעים? או מחביא? ובכן, מה שמסגיר אותו זה הקשר שלו עם הנס, היד האנושית. הוא למעשה מרגל, אשר נועד לוודא שהדמויות לא ילמדו על כך שהן בתוכנית טלוויזיה. משהו שהוא בעצמו כן מודע אליו. ובעצם יש לא מעט מרגלים כאלה המפוזרים ברחבי ביקיני בוטום. יש כל כך הרבה אפשרויות לדמות כזו שחושבים על זה. החל מהדבר, מוכר הנקניקיות והגלידה. נחמן הזקן שמשנה את אורו בכל פרק אחר, כל כך הרבה אפשרויות למרגלים שמודעים לאמת, ומשנים את צורתם כדי לא לחשוף אותה. ממש כמו באבטאר, שיש את ג'ולי, שיש עשרות גרסאות שלה, כדי לא לחשוף את האמת על בסים סי. אבל מה אם הייתי אומר לכם שהמרגל הגדול ביותר הוא דמות מהראשיות והמרכזיות בתוכנית? מישהו שהיה שם מתחילת הדרך, שהספקנו להכיר אותו ממש בפרק הראשון. מישהו שאפילו לא חלק מביקיני בוטום. מישהו לא מהאוקיינוס. זה נכון. סנדי צ'יפס. כן, סנדי המתוקה והמדענית מטקסס. למה היא באה לביקיני בוטום למעשה? אתם זוכרים שאמרתי שנחזור לפרק של השימפנזות? למעשה, שם אנחנו מגלים שהיא נזכרה בידיהם להמציא המצאות מדעיות מתוך ביקיני בוטום. אבל למה בעצם היא צריכה להיות מתחת למים? היא בקלות יכולה להמציא דברים מעל פני האוקיינוס. מה גם שכיפה זכוכית מתחת למים זה בטח לא דבר זול. ובכן, הגיוני לחשוב שהיא נזכרה בידי המפיקים כדי לעקוב אחר יצורי הים ולוודא שהם לא מגלים את האמת. ואם אתם שואלים את עצמכם איך היא סנאית גאונה, אז שתדעו שיש מתקן גרעיני בטקסס. אולי גם היא חלק מהניסוי הכושל שהולדת ביקיני בוטום? זאת תהיה הבחירה המושלמת למרגלת. תחשבו על זה. לא מעט פעמים הפרקים הכי מבדרים של הסדרה כוללים את סנדי, והיא תמיד שם כדי להציל את הגיבורים שלנו ממקרים נוראיים. התפקיד שלה זה לא רק להסתיר את האמת, אלא גם לדאוג שהרייטינג נשאר גבוה. כל מהלך שלה הוא בחירה מחושבת של המפיקים לשמור על הסדרה מצליחה. כל החברות שלה, מערכת היחסים שלה עם בובסונג, הכל מבוסס על שקר. עכשיו בטח תגידו שסנדי חמודה ומתוקה, שאין סיכוי שהיא עשתה את זה. זה בסדר. ההוכחה האמיתית נמצאת ממש כאן. אתם מוכנים לאפשר למוח שלכם להתפוצץ? תסתכלו על עונה 10, אחד מהפרקים החדשים בסדרה, שנותן לנו את ההוכחה ממש מול העיניים. הלו, פרנץ' נרייטור ספיקינג? Sandy Cheeks, how is it hanging? Oh, it's not hanging too good, Frenchie. You see, there's... Don't say another word. I have been monitoring the behavior of the Green Moon all day. אתם מבינים? אחרי שסנדי מופתעת מהירח, היא מתקשרת דווקא לקריין הצרפתי, שנמצא לא רחוק משם בצוללת, מחכה לסימן. יש לו תמונה של סנדי על השולחן שלו. הוא יודע בדיוק למה היא התקשרה, והוא מספר לה כל מה שהיא צריכה לדעת. היא עובדת איתה מאז ומעולם. עכשיו אפשר לסיים כבר כאן, כי כל ההוכחות נמצאות כאן. למעשה, חוץ משני דברים. הראשון, המהותי ביותר בעיניי, הוא החור היחידי בתיאוריה שמונע ממנה להפוך להוכחה. וזה הזמן למצוא אותה. אם מדובר בתוכנית טלוויזיה שמצלמים צוללנים, איך אפשר לצלם בתוך המבנים הקטנים של הדגים? מצלמות נסתרות? כאילו זה לא שאי פעם... רגע. למעשה... כן, יש פרק אחד שמראה לנו מצלמות נסתרות. פרק שמשנה כל מה.
שחשבנו על בובספוג, אם מסתכלים עליו ככה עם התיאוריה שלנו בראש, מוכנים לפצץ לעצמכם את המוח פעם נוספת? מוכנים לפרק המפורסם של עונה 6? חגיגות 10 שנים לסדרה, חגיגות לסרטן הפריך. הדמויות הולכות לאיבוד בתוך מערכת העברור של הסרטן הפריך, והרבה מתגלה שם. החל מקטע סודי שבו בובספוג וסנדי התחתנו, ועד לגילוי האמיתי ששובר את כל המערכת. שימו לב לקטע הזה מהפרק. Hey, there's my house! Mr. Krabs, why do you have cameras watching us? Oh, but, I just want to make sure you all floss after every meal. Thank you, Mr. Krabs. Dental hygiene is very, very important. אתם קולטים? כל הבתים של כל אחת מהדמויות שמורות שם. ומי הבעלים של המצלמות? מרק קרב. מי ששיקר לנו כל השנים האלה, הרי לא יכול להיות שמרק קרב יהיה מיליארדר רק ממסעדת מזון מהיר אחת בעיר אחת, נכון? זו גם הסיבה שהוא נהיה עשיר, הכל מתחבר. הוא קיבל בוכתות של כסף מהמפיקים על מנת לקרגל אחר החברים שלו. העובדים, המשפחה, כולם. אני באמת מרגיש צמרמורת לכתוב את זה, כל כך כיף לחשוף סוף סוף את האמת, אחרי 7 שנים ו-50 פרקים שונים. עליהם צריכים הוכחה נוספת, תסתכלו מה קורה ליטרלי 3 שניות אחר כך בפרק. Hey, who are those guys? בחיית, אין יותר הוכחה מזה. צלם ובומן עקבו אחריהם כל הזמן הזה, וברגע שהם מתגלים, בדיוק כמו הגורילה והסוס, הם בורחים. התיאוריה הזו הייתה מאז ומעולם מתחת לאף שלנו. אני אישית מאוד מקווה שבעתיד תתגלה האמת עבור הדמויות, שהם יבינו מה קורה להם. אגב, שלא תחשבו ששכחתי את הדבר השני, איש הים ונער הקסם. איך הם אנושיים אבל בגודל של דגים? התשובה היא חגורתו של איש הים, הקרן המקווצת, זוכרים? ויש עוד דברים שמקבלים תשובות דרך התיאוריה הזו. המקלה שמרק קרב מנסה להשתיק בפרק שהם יוצאים לדייג, והוא מאבד את שטר המיליון. העובדה שסנדי לא רוצה שיגבו אחריה שהיא עוזבת את ביקיני בוטום. פאצ'י הפיראט שמעריץ את בובספוג ומנהל ספיישלים עבורו. הכל מתחבר, הכל מתאים. זהו זה חברים, הגענו לאמת. מאוד מרגש אותי לסיים את התיאוריה הזו סוף סוף, ואני מקווה שאתם מאמינים בה בדיוק כמו שאני מאמין בה. האם זה אומר שזה הסוף אחרי 50 פרקים? ובכן, התשובה היא לא. יש כל כך הרבה דברים לחקור, כל כך הרבה דברים להגיע אל האמת. בינתיים פתרנו רק את הנחיתה על הירח, האביר האפל, אבטר, פנף, בערך, נראה לי, וגם בובספוג, בכל מקרה, גם בבובספוג יש עוד המון מה לחקור. ואני אמשיך את רצף התיאוריות בנושא בפרקים הקרובים. עד אז, אשמח לשמוע מה חשבתם על הפרק הנוכחי, שבעיניי הוא סופה של תקופה, שכל הזמן חיפשנו תשובות לסיפור המעטפת של בובספוג, לנסות ולהבין מה מוביל לאירועי הסדרה ואיך הם מתרחשים. עכשיו אחרי שהבנו את זה, סוף סוף אפשר להתרכז ולפענח את עברן של הדמויות המסוימות. ולכאן אקח את המשך התיאוריות שלי בנושא. אני אשמח מאוד שתעגבו, כמו למשל התיאוריה של הפרק הבא, שבה ננסה להבין האם התיאוריה הכי מפורסמת שלי, שקציצת סרטן עשויה מפלנקטונים וסרטנים, היא לא נכונה, ומשהו אפילו אפל יותר מסתתר מתחת לפני השטח ומהווה המתכון הסודי האמיתי.